חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד שבר היום שיאים של גסות רוח, שוביניזם, פרימיטיביות, חוצפה, כשדיבר בדיון על פרישתה של חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון מהליכוד וחברתה לסער. יפעת שאשא ביטון לא ראויה להיות חברת כנסת. אני רוצה גם בחינם לתת עצה ספרותית לגדעון סער. בדיוק על המקרים האלה כתב שייקספיר, נדמה לי באותלו, האישה הזאת היא בתמל, היא בגדה באביה, היא תבגוד גם בבעל. פגשתי דברים נמוכים, אני מוכרחה לומר, לא פגשתי דברים נמוכים מאלה. מה זה? אני חושב שזו מחמאה בשבילו פרימיטיביות. פה יצא לו רוע כזה מהפה, שאני לא מצליח, והוא עוד אומר, אני מייעץ לגדעון סער, כאילו, הוא עכשיו דואג לגדעון סער, את מבינה? שגדעון סער לא יעשה טעויות. דרך אגב, גדעון סער בעצמו עזב את אותה מפלגה שהייתה הבית שלו. אז למה הרטוריקה הזאת של הבגידה בבעל ובאבא דווקא לאישה שעוזבת בנסיבות הרבה יותר מקלות את הליכוד? מה זה הדבר הזה? ואם באמת בבגידות עסקינן, אז לא שמענו שהוא אמר את זה על גדיה ברקן שערק אליהם, ולא שמענו שהוא אמר את זה על הבגידות שמתחוללות בין נתניהו למנסור עבאס, ולא שמענו את זה על הבגידות בכלל של נתניהו. עוד אחרי זה שמעתי שהוא ניסה לתקן את זה, כן? אחר כך הייתה לו איזו התנצלות, הוא אמר, העירו לי שדבריי היו מוגזמים או משהו כזה, אחליף את זה בפסוק הרבה יותר נכון, סוף מעשה במחשבה תחילה. נו, אז למה אתה לא מאמץ את זה בעצמך? לפני שאתה מדבר שטויות, דברי הבל, לחשוב לפני שאתה מדבר. אתה יודע, יש כאן באמת דוגמה לתהומות עמוקים של שוביניזם, כי את הדבר הזה הוא לא היה אומר בחיים על גבר. הוא לא אמר. בחיים. הרטוריקה של בגידות באבא ובבעל, מאיפה הבאת את זה, מר עוזי דיין? הוא נחשב פעם בן אדם מבריק. מבריק ממש, אתה יודע, לא רק מפקד סיירת מטכ"ל וסגן רמטכ"ל וראש המל"ל, אלא הוא נחשב מין מוח שכזה. הוא גם למד מתמטיקה באוניברסיטה, אם אני לא טועה. יש כנראה עכשיו תפקידי שרים שמתפנים כנראה, וכולם רוצים להתקדם ולעלות למעלה בכל זאת, ולרקוד לפני המלך נתניהו, ולבזות אחרים בדרך. כנראה שזה מה שהעביר אותו על דעתו. אבל למה להיות בהמה שוביניסטית כזאת? להוציא מין, זה משהו שהוא כל כך מגיע מאיזה מעמקים, והעניין הוא שהוא גם תכנן את זה, הרי היה ברור שהוא תכנן את זה, זה לא איזה פליטת פשע הייתה לו. הוא ממש קרא את זה מהנייר. לכל המתגזענים שכשהם מדברים על תרבות הדיבור בכנסת ואיך הכל יידרדר, ובדרך כלל מביאים לדוגמה ח"כים מזרחיים, בדרך כלל. בבקשה, יש כאן אדם שכבר מניתי חלק מהרזומה שלו, אבל הוא עלק, מה שקוראים מלך הארץ, כן? בן של מייסדי רמת יוחנן, אחיין של משה דיין, קרוב של עזר ויצמן, האליטה שבאליטה. כל זה נחשב אליטה? הנה לכם מישהו, שאם הייתם מנסים להגדיר את הביטוי הבלתי נסבל הזה מלך הארץ, אז הייתם מגיעים אליו, והנה הוא מדרדר את הכנסת לשפל חדש.